בפרט עכשיו שאנחנו אחרי חג השבועות, כולנו זכינו לשבת בחג השבועות, ללמוד בלילה, בליל חג השבועות, לשבת ולעסוק בתורה. גן עדן. כל הלילה אתה יושב, לומד, בבוקר מתפללים בעיני צחמה, יום של תורה, יום של קדושה, יום של עלייה. אשרנו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. אשרי שאנחנו משכימים הרבה בתי כניסות ובתי מדרשות. כל אחד צריך לדעת את הברוך, להחדיר לעצמו את, ה, את, ה, את הגאווה היהודית של הברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. במה הבדיל אותנו מן הטועים? במה? ובחיי העולם נטע בתוכנו, בתורה שהוא נתן לנו. בלי תורה רבותי אנחנו לא שונים מהגוי, אותו דבר. ככל הגויים בית ישראל. מה עושה אותי שונה מהגוי? רק התורה. בלי תורה רבותיי תראו ברחוב היום לצערנו יהודים שחיים כמו גוי. שום הפרש והבדל. הוא לא שומר שבת, הוא לא שומר שבת. הוא אוכל מה בא לו, הוא אוכל מה בא לו, הוא עושה מה בא לו. לא תראה שום הפרש והבדל. הוא מעורב, הוא מעורב, חתונה מעורבת. הוא חוף נפה מעורב, הוא חוף נפה מעורב. הוא שומע מוזיקה כזאת גם, הוא שומע. לא תראה שום הבדל בחיים שלך, כלום. מלבד שאולי יש כאלה, אותם יחידים, צדיקים, אותם יהודים צדיקים, שהם לא יחידים, חלילה, הרבה, רובם אפילו, שביום הכיפורים פוקדים בבית הכנסת, אבל ככה במשך השנה, כן, ככל הגויים בית ישראל, השם יצילנו. מה מבדיל אותי מהגוי? מה עושה אותי את הסגולה, ויתן לי סגולה מכל העמים, מה עושה אותי? זה התורה, זה המצוות, זה התפילין, זה התלית, זה השבת. זה היום טוב האמיתי, לא חג שבועות, חג מחלבות גד. חג הגבינה והגלידה. בזה מסמלים חג, בזה שאוכלים גבינה. אנחנו רציניים, תגידו לי. חג שבועות, מה קיבלנו? פרה. זה מה שקיבלנו? פרה שתביא לנו חלב. קיבלנו תורה. שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. במה נהיינו לעם? בתורה, אין עם ישראל ומה אלא בתורותיה. זה מה שהופך אותנו להיות שונים והבדילנו מן הטועים, חיי העולם נטע בתוכנו. איך הבדילנו מן הטועים? על ידי חיי העולם נטע בתוכנו. אז כל אחד צריך לדעת רבותיי שתורה זו מתנה, זה לא עונש, ושאנשים בשבילם יש לא תרייג מצוות, זה תרייג בעיות. תרייג בעיות יש להם. או, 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 גם המצווה הזו, אין לי כוח. מסע, מסע כבד יכבדו ממני ברמינה. זה תרייג מצוות, זה תרייג מתנות שקיבלת מאבא שלך. זה תרייג ציוויים שלומדים אותך, מלמדים אותך איך לחיות, זה GPS לחיים. זה GPS לחיים. יהודי שיש לו תורה רבותיי, כי נר מצווה ותורה או תורה מדריכה אותו לאן ללכת ולאן לא ללכת. מה לעשות ומה לא לעשות. היום בן אדם נוסע ברכב אין לו GPS, שכאלה כבר לא יודעים מה זה GPS. מה זה GPS? וואו, התכוונת Waze, GPS. Waze. דיברת, עכשיו דיברת איתי. אדם שנוסע היום בכבישים של הארץ, אני לא רוצה לדבר על החול. שם בכלל אם אתה נאבד בנתיב אחד, אתה מגיע למדינה אחרת. אבל תאר לעצמך אם אין לך, ופספסת נתיב אחד היום במדינה שלנו, אחד, לא צריך יותר. אתה יכול לנסוע עוד 40, 50 ולפעמים גם עוד שעה. ולנסוע, ולנסוע, אתה סתם נוסע, בלי תכלית. אותה מי שאין לו GPS הוא אבוד.